חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', שלום, בוקר טוב לך. תודה שאתה מצטרף אלינו. שלום וברכה. יש בך איזושהי חרטה על איך שהדברים התנהלו אתמול? שמעת את הרעיון שנתתי בגלי ישראל? ראיתי את הציטוטים בטוויטר שלהם, אני מודה. אז לא שמעת הרעיון, ויאיר לפיד לא שמעת הרעיון. אבל הדברים, לא, אבל קראתי את הפוסט שלך, הדברים לא נאמרו. אהרון ברק לא שמעת הרעיון, ואצל אהרון ברק אין לי פלא, הרי במערכת המשפט של היום, הם לא יודעים מה זה להקשיב לעובדות, לברר משהו לפני שמשתלחים ומבקרים. היה לי אתמול רעיון מאוד ארוך בגלי ישראל, נשאלתי בו על המון דברים, בסוף נשאלתי גם על זה, גיליתי הרבה אמפתיה ואנושיות וצער, ומצד שני, כן, לא יכולתי להתעלם מהרבה כאב. שנגרם להרבה מאוד אנשים. אופיר קודם לפניי דיבר כאן על תושבי השכונות בדרום תל אביב, שהשכונות שלהם נכבשו על ידי סודנים ואריתריים, הם משלמים יום יום, שעה שעה, את מחיר פסק הדין שפסל את חוק המסתננים, והמון אנשים אחרים שהרסו להם את הבתים על כלום ושום דבר בחוסר חמלה ואנושיות. תראה, גם אם זה נכון, חבר הכנסת מוטריץ', ואני ממש לא רוצה להיכנס לעניין עצמו, אבל אין לכל דבר זמן ומקום. תראה, אתה אדם דתי. יש. בן אדם שהלך לעולמו. אלכס, יש. ולכן לא יזמתי את זה, ולא פרסמתי איזו הודעה. נשאלתי בריאיון, וכדרכי אמרתי את האמת, גם אם מורכבת ויש לה שני צדדים. ובאתי צער, והשתתפות בצער המשפחה, וזו החלטה טרגדיה. הסתלקה בגיל צעיר, ותוך כדי עבודה, ואגב, תוך כדי עשייה מאוד טובה שלה, עכשיו בוועדת חקירה, לעניין האסון במירון. ועדיין אפשר, כן, אפשר גם לחלוק ולהתווכח. וכשכולם אתמול מהללים את המגדלור של צדק ושל אנושיות וחמלה וזכויות אדם. שוב, אני, בחלקת האלוקים הקטנה שאני עסוק בה בשנים האחרונות, לא כך פגשתי תמיד צדק וחמלה, ומותר גם את זה לומר, אני חוזר ואומר, יש המון אנשים שעד היום כואבים ובוכים את ההשלכות התוצאות של זה, ומותר להיות מאוזנים. ושוב, אף אחד לא עסק במרים נום כאדם פרטי או במשפחתה, על זה יש המון המון צער והמון המון אמפתיה. בסוף, היללו ושיבחו את דמותה כנשיאה, ובעניין הזה אגב אני לא מצליח להבין את חבריי לשעבר, שגדירו עצמם אנשי ימין וניהלו מולה בחיי המאבק. אתה מדבר על הילד שקד. כן, הילד שקד, ושוב, אני לא יודע על חברות ברמה האישית, הרי הילד שקד אמרה על נאור בחיי הדברים שאני, אם הייתי מעז להוציא אותה מפי כשהיא הייתה שרת משפטים, אמרה ביקורת חריפה. אז נכון, יש ביקורת, תראו, אני, אלכס, מוביל במשך הרבה מאוד שנים מאבק בקטיביזם השיפוטי, ובעיוות הערכי, כפי שאני תופס אותו בבית המשפט העליון, שפוגע ביהדות של המדינה. כן, אבל אולי כדאי לעשות את זה על שופטים שעודם בחיים ועל כס השיפוט, ולא על מישהי שרק נבחרה. אנחנו עושים את זה בחיים. ואם שני הצדדים היו עושים הולד, עזבו, לא מדברים עכשיו על המפעל, כן, על מפעל החיים, אלא על הבן אדם. אז זה בסדר גמור, אבל זה הרי לא המצב. צד אחד, מעלה על נס, יושב פה אהרון ברק הרי, ומעלה על נס אותה כתלמידתו, ממשיכת דרכו, אחד האנשים שחרבו הכי הרבה את מדינת ישראל. ואני לא אגיד לך מילה אחת, חבר הכנסת סמוטריץ', אם תבקר את אהרון ברק, כי זאת זכותך. אבל אם כבר הזכרת את אהרון ברק, אז אנחנו חייבים לתת לך גם את זכות התגובה, כי אהרון ברק אומר עליך... שהוא מלא חמלה. ריחמתי עליו, הוא איבד את הדרך והגישה האנושית. מה אתה עונה הבוקר הזה? אהרון ברק בעיקר מלא חמלה, כנראה, למעשה ידיו שטובעים בים. להפיכה השיפוטית שהאיש הזה הוביל, כפי שאמרתי, פגעה בדמוקרטיה הישראלית, פגעה בשלטון החוק במדינת ישראל, פגעה באמון הציבור, האיש הזה וממשיכי דרכו דרדרו את בית המשפט העליון לשפל חסר תקדים באמון הציבור במדינת ישראל. ובמקום לעשות קצת חשבון נפש ולהסתכל פנימה, ממשיכים לזרוק בוץ, להטיל רפש ולצופף שורות. אנחנו רואים באמת כל יום שעובר עוד פרשה ועוד פרשה ועוד פרשה, ואנשים שאחראים לזה במשך שנים מטיפים מוסר לאחרים. אז אני מלא רחמים לאהרון ברק, נכון, הוא רואה את הקריסה של האימפריה השקרית שהוא הקים באקטיביזם השיפוטי שלו. אני אומר לך משפט שאני אומר לחבריי ביום האחרון הרבה מאוד, שאני רואה את מבקריי, אם זה אהרון ברק ויאיר לפיד ואמנון אברמוביץ' ואחרים, אז אני, ברור לי שאני בצד הנכון, ביום שהחברה האלה יתחילו להחמיא לי, אני אחשוש מאוד. טוב, בוא נעבור ברשותך נושא, חבר הכנסת סמוטריץ'. אתה בר סמכות בכל מה שקשור בימים האלה, הציונות הדתית וההתיישבות ביהודה ושומרון. אתה רואה מה שקרה אתמול. ילד בן 3 נפצע בהתפרעות של נוער הגבעות סמוך לחווארה. אנחנו ראינו יהודים שנפצעו, בני 70 ו-80, שרק הגיעו לעזור לחקלאים פלסטינים לפני כמה ימים. שוב הזעזוע הסלקטיבי. אני רואה עלייה מטורפת באירועי הטרור והפרות הסדר וזריקות האבנים ובקבוקי התבערה. אבל זה לא סותר, חבר הכנסת סמוטריץ', חבל לקשור בין שני הנושאים, אתה לא מדבר עם השר עומר בר לב. אני עוד רגע אסביר, אבל זה בדיוק העניין. אני תכף אסביר למה זה קשור גם קשור. אני מזועזע ממיליוני אירו שנשפחים על אלימות ופרובוקציות כאלה, כמו יום שישי, כדי לסחוט את התמונות האלה. הרי אף אחד מההתיישבות לא ירד לכפר ערבי. הרי אני מדבר עכשיו על ערבים ועל אנרכיסטים, פעילי שמאל קיצוני, שממומנים על ידי האיחוד האירופאי, שבאו כדי להציט,
כדי לחרחר אלימות ומריבה, כדי להשתלט על קרקעות. מזה אני מזועזע. אני מזועזע משר לביטחון פנים. אתה לא מגנה את התמונות האלה שראינו תמונות, אני קוראת לזה תמונות, אבל זה בעצם התפרעויות שגרמו לפציעה של ילד בן שלוש. היה כאן קודם חבר הכנסת אופיר אקינס, תזכיר לי איפה הוא מתגורר? תל אביב. תל אביב. אני מניח שהיו לא מעט אירועי אלימות גם אתמול בתל אביב, וגם שלשום, וגם לפני. יש אלימות כל הזמן, לצערנו הרב. זו מכה קשה מאוד בחברה. לא, אני מבטיחה לך, חבר הכנסת סמוטריץ', שביום שבו תהיה התפרעות בתל אביב, וילד בן שלוש ייפצע, אנחנו נסקר את זה גם. אז הבוקר אישה נפצעה קשה, נדמה לי, ואנחנו סיקרנו את זה בהרחבה, ואנחנו נגד פשע פלילי. אני לא נגד שאתם מסקרים. לא, לא, אנחנו נבקר, ואנחנו... אבל חבר הכנסת סמוטריץ', אתה לא באולפן הנכון שבו אתה יכול להגיד את זה. אנחנו נגנה כל אלימות, גם של פלסטינים. אבל אתה נותן לי לסיים, אלכס. הטענה שלי לא כלפיכם. ביום שבו תקראו כאן למסדר לכל חברי כנסת, ותתנו להם רשימה שלמה של כל אירועי אלימות שהיו בחברה הישראלית ביממה שחלפה, ותדרשו מהם לגנות כל אחד במקום שהוא גר, אז גם אני אולי אסכים לגנות את מה שאתם מייחסים למה שקרה ביהודה ושומרון. אני כרגע מגנה את הטרור הערבי, אני כרגע מגנה שר ביטחון צבוע, שמשלם עכשיו 500,000,000 שקל לאבו מאזן, שישלם משכורות למשפחות המחבלים, ואחר כך מדבר על המתיישבים כטרוריסטים. אתה לא מגנה את הדברים האלה, שיירות של מתפרעים שנכנסים לאוכלוסייה ערבית, אל לב אוכלוסייה ערבית. מה אני מגנה? אני מגנה עוד פעם דיסאינפורמציה שהוא קמפיין חד צדדי להשחרת המתיישבים. לפי מה שאני מבין... חס וחלילה, ממש לא כל המתיישבים. זה לא אובן, אנחנו נטעון בו גם. לפי מה שאני מבין אתמול בבדיקת העובדות, אז שיירה ישראלית שנסעה בחווארה חטפה אבנים, כמו שחוטפים כל יום עשרות ומאות כלי רכב של מתיישבים, והיו שם כמה חבר'ה לא פריירים שיצאו והחזירו. האם אני אוהב את זה? לא. האם זה נורא והיום? גם לא בעיניי. אני חושב שמי שצריך לטפל בטרור האבנים זה הצבא. אני חושב שאם הצבא יעשה תפקידו יותר טוב, אם שר הביטחון והשר לביטחון הפנים יתעסקו בלמגר את הטרור ואת האלימות האמיתית, ולא ישאירו את המתיישבים חשופים בצריח, אז אנחנו גם נראה פחות אנשים שנותנים את החוק לידיים. אני מתאר מורכבות. אני מתאר מתיישבים שעומדים בחזית, ומתמודדים יום-יום, שעה-שעה עם טרור ועם אלימות ועם פרובוקציה. ועם השתלטות על קרקעות, ועם חד-צדדיות של תקשורת ושל שר לביטחון פנים שמגלה הבנה לבדואים ששורפים רכבים וחוסמים כבישים וזורקים אבנים. אבל נשאלת השאלה, יכול להיות שיש לך מידע שסותר את זה. אלכס, למה לעשות נטיעות דווקא בקרקע שהבדואים זורעים בחיטה כדי להשתלט על קרקעות? אבל כשמדובר במתיישבים הישראלים, יעד זה טרור. יכול להיות שיש לך אינפורמציה אחרת. אגב, את אלישע בהחלט צריך לשבח, כי אלישע בן קימון, אחד הבודדים שיום יום מעלה לפחות בטוויטר שלו. נכון, וגם אצלנו כאן באולפן, כל מי שנפגע מטרור אבנים. נכון, הלוואי מכם עוד כמה כלי תקשורת. ודווקא בגלל זה, כשבאולפן הזה אנחנו מתעסקים בזה, אז יש לזה סיבה. תראה, אלישע, שאתה מעריך, מפרסם שבסרטונים נראו המתפרעים נוסעים שוב ושוב מסביב לכיכר המרכזית בכפר. מה, למה הם היו שם? באמת נורא והיום, נכון? לא, אז אין כאן... למה הנאנסת התלבשה לא מספיק צנוע? אלכס, תסופי למוסר הצבוע הזה, נו באמת. ממש לא אותו מקרה. למה אנחנו הולכים לטעת בעצים באדמות מדינה בנגב? אנחנו תמיד אשמים. תראי, אנחנו גרים ביהודה ושומרון, נוסעים שם בכל מקום. מותר למי שרוצה לנסוע איפה שהוא רוצה, ומי שזורק אבנים על שיירה של יהודים שידע שדמו בראשו. הדבר הנכון היה שצהל יממש את האג'נדה הזאת, ששר ביטחון הפנים יממש אותה, ששר הביטחון יממש אותה. אל תשאירו את המתיישבים חשופים, ואז כשאנשים בחוסר אונים לוקחים את החוק לידיים, וזה לא בסדר, תבואו אליהם בטענות ותשימו את הפוקוס למקום הזה. זה הכי לא תקשורת שיכול להיות, זה הכי לא הוגנות שיכול להיות. שוב, מי שמתמודדים כל סוף שבוע עם אנרכיסטים שמציטים שדות ומציטים בתים ומשתלטים על קרקעות. שמעתי אגב אצלכם בוויינט, קראתי את אחת מאלה שהיו שם ביום שישי באירוע, אומרת, אני לא מבינה. אם הם חושבים שפלשנו לקרקע הפרטית שלהם, שיזמינו משטרה, איזה משטרה? זאת שהרגעה את העובדת סנדק ואז תיחה את החקירה והיום סוגרת את התיק נגד השוטרים שעשו את זה? איזה מינהל אזרחי? זה שהוא אוטומטית חד צדדי לטובת הערבים ונגד המתיישבים היהודים? כבר שנים המתיישבים בחזית. הנה, בבקשה, תשטח את הטענות. אבל אני רוצה לשאול אותך, נניח אם מתפרעים או פשוט פלסטינים נכנסים בשיירות להתנחלות מסוימת וחגים מסביב לכיכר וזורקים אבנים, אז זה בסדר. זאת אומרת, זה ממש לא בסדר שהנאנסת הלכה לא צנוע, אנחנו מסתובבה ברחוב של הענה. זה בדיוק מה שאת עושה עכשיו. זה תמיד עושה נזק לאירועים האלה. זה בדיוק מה שאת עושה עכשיו. לא, אני שואלת אותך, אם המקרה הפוך, גם תגיד לו כזה נורא. חווארה זה לא התנחלות. חווארה זה כביש ראשי שאני בדרך לאולפן פה נסעתי בו. אני נוסע יום-יום, פעמיים ביום בחווארה. זה הכביש שאני, אגב, עבדך הנאמן, כשהייתי שר תחבורה, אישרתי, וזה כבר בביצוע, כביש של עוקף חווארה, הוא נכון תחבורתית, הוא נכון ביטחונית, אבל אנחנו נוסעים יום-יום בחווארה, ואנחנו חוטפים אבנים יום-יום בחווארה, כן, עשרות כלי רכב יום-יום איזה. אז עכשיו להיכנס לשאלה, האם החבר'ה נסעו שם והסתובבו ונסעו בשיירה, מותר ליהודים לנסוע לא בשיירה,
וכן בשער הבא, אגב, אני מוריד את הכובע בפני נשים שנוסעות לבד בחושך, חוזרות הביתה מהעבודה באלון מורה, ביצהר, ביתמר, ונוסעות דרך חווארה לבד לבד בתוך המוני ערבים, וחוטפות אבנים פעם אחר פעם אחר פעם, ואני לא שומע את שר הביטחון יוצא להגנתם, אני לא שומע את השר לביטחון פנים מזדעזע, אבל אני לא שומע אתכם מזדעזעים. לא, אתה שומע את הבעצמך, אמרת, חבר הכנסת סמוטריץ'. אני שומר את הזעזוע על הדברים החמורים באמת, ובעיניי, העובדה שעכשיו גנץ העביר 500 מיליון שקל לאבו מאזן כדי שיוכל להמשיך לשלם משכורות למשפחות של מחבלים שימשיכו לעשות טרור ואלימות נגד המתיישבים ונגד בכלל אזרחי מדינת ישראל, זה הדבר המזעזע. אז אני אשאל אותך, חבר הכנסת סמוטריץ'. בעיניי המעורבות של האיחוד האירופאי בהשתלטות על יהודה ושומרון, עצימת העין שלא אומר תמיכה של שר הביטחון בהשתלטות הזאת, זה הדבר המזעזע. אמרת לגבי המשטרה והמינהל האזרחי. הרי צריך להגיד ביושר, אנחנו ניזונים בעצם מדיווחי המשטרה. הם אלה שדיווחו לנו את זה. אז מה, המשטרה אחד צדדית פה? יש לה אינטרס? לצערי הרב. לצערי הרב, אני אומר את זה בכאב גדול, המערכת היא חד צדדית בצורה קיצונית נגד המתיישבים וההתיישבות, בוודאי בכל מה שנוגע לסכסוכי קרקעות, אירוע שאני מלווה כבר שנים, עוד בתקופת היותי ברגבים, זה נכון אגב למשטרה ולמנהל האזרחי, ואחר כך לפרקליטות וגם לבגץ, דיברנו עליו קצת קודם כאן, חד צדדיות שמתייחסת תמיד למתנחלים כאל הכובש, האלים, זה שאין לו זכות להיות כאן, והוא מקסימום, איפשהו על התווך שבין רק עבריין לבין פושע מלחמה לפי הדין הבינלאומי, אל מול הערבים שהם אדוני הארץ והם התושבים המוגנים ועליהם צריך לשמור. זו הגישה, ולצערי התוצאה היא חוסר אמון, התוצאה היא, אין אגב דוח סטטיסטי אחד שלא מלמד על אכיפה סופר דרקונית, חסרת פרופורציה לכל מקום אחר בארץ נגד, יודעת מה, הייתה אלימות והיא לא בסדר, נניח, בסדר? למה זה טרור? בסוף, אנשים עשו, נכון, הגו באלימות, עיקויים עלה, לא בסדר, עושים את זה לצערי במריבה על כיסא בחוף הים, ועל חנייה בתל אביב או בכל מקום אחר, וזה נורא, והיום המשטרה צריכה לטפל בזה, אגב, הרבה מאוד בחינוך. זה מרגשת שמד לאומני אוטומטית, זאת אומרת. לא הבנתי, מה פתאום, איפה זה כתוב? למה זה הופך לטרור? את יודעת שאת הרצח של דיסטאו ביץ ברמלה, בשלהי מבצע שומר החומות, עד היום השב"כ לא מוכן להיכנס ולחקור. עסקנו בזה גם כאן. בסדר, אבל עד היום השב"כ לא מוכן. אז אני שואל בבקשה את בני גנץ, מה, בגלל שמדובר במתנחלים שיש להם כיפה גדולה וגוזמבות וזה נראה לא טוב, אז אתה יכול להפוך את זה לטרור? אבל מקרה הפוך של פלסטינים שזורק אבן או משתמש בעלה, זה לא טרור? בהחלט, עם שנלחם, עם, אין דבר כזה, עם פלסטיני, אבל מי שמנהל מולי מלחמה לאומית ורוצה להשמיד אותי ונלחם נגדי ומפעיל אלימות וטרור, אז הוא טרוריסט, ומולו יש צבא ויש שב"כ, ואנחנו צריכים למגר את הטרור ואת האלימות. עבריינות ופשיעה שיש בתוך החברה הישראלית, בכל מקום, בכל מגזר, לצערנו, צריך לטפל בה, צריך למגר אותה, ושוב, אנחנו כהתיישבות הרי יודעים מצוין לעשות את החשבון נפש ולטפל במה שצריך לטפל. אנחנו לא צריכים לטפות מוסר מאף אחד אחר, בעיקר לא מאנשים צבועים. לדעת מה גם כן, אצלכם, אצלכם בוויינט, אצלכי לי שזה לא נעים לי, אני באולפן שלכם, אצלכם בוויינט הבוקר כותרת, זעם, זעם, על המעצרים של הפורעים הבדואים שרק לפני שבועיים שלושה כאן הציתו רכבים, חסמו כבישים, זרקו אבנים, הבעירו את הנגב על נגד פעולה ריבונית הכי לגיטימית וחוקית של המדינה שביקשה לטעת על אדמות מדינה שלה ולממש את הריבונות שלה על האדמות. יש זעם גדול על מה? על זה שעצרו את הפורעים וחקרו אותם והאריכו להם מעצר ומגישים נגדם כתבי אישום. זעם גדול. אבל אני אשאל אותך משהו אחר. זה לא כותרת במרכאות. חבר הכנסת, נתקדם הלאה. אתה מדבר על כמה שהממשלה הזאת רעה. ואתה תמיד חתרת להקמת ממשלת ימין. האם אתה חושב שעדיין, בהרכב הכנסת הנוכחי, יש אפשרות להקים ממשלת ימין? קודם כל, תראי, מלכתחילה ודאי שהיה אצלי בחדר, התנהלו נושאים המתנים, והיו טיוטות הסכמים, ובנט וגדעון סער תרפדו את זה בידיים. אבל עזוב, עכשיו, בהינתן כל המשתנים. הממשלה הזאת, אגב, היא רעה, כן, כי הנה שברנו היום את שיא העומס על מערכת הבריאות. זה חוסר אחריות מוסרי מהמדרגה הראשונה. אנחנו מפקירים את מדוגעי החיסון וקבוצות הסיכון אל מותם בשקט, בשקט. אגב, וגם בזה אתם כתקשורת שידעתם לזעוק מחדל. איפה שידורים חיים ממערכת הבריאות? אני מבקשת שידור הזה מהתחלה. אבל לא רק אצלכם, איפה רעיונות כל יום של משפחות של אנשים שאיבדו את יקיריהם, מה שעשיתם כשהיו כאן ממשלות קודמות? אני הייתי גם באופוזיציה אז, יש לי פרספקטיבה. היום, מה השאלה? אם יש סיכוי לרקע להקמת ממשלת ימין בקונסטלציה? אני לא חושב, אני לא חושב שיש היום. שוב, פעם חשבתי שהילד שקד וגדעון סער כולם אנשי ימין, לצערי הרב אני רואה שהם לחלוטין לא אנשי ימין, לא בהשקפותיהם, לא בדבריהם, לא במחנה שהם בחרו, לא במעשים שהם מקדמים בתוך הממשלה הזאת. בהחלט תהיה ממשלת ימין, אבל כי רוב העם נמצא בימין, כשהממשלה הרעה הזאת תיפול, תיבחר ותקום בעקבותיה גם כנסת וגם ממשלה ימנית. חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', תודה רבה על הדברים האלה.